רוצה לעשות היכרות. תומאס, מאיפה אתה? רגע. יאללה. לא רוצים לגלוש בס... איפה שלך? איפה שלך? פה. מה שנקרא רוב ולוג. לחיים. לחיים. למה זה כזה ענק? יאללה. אוקיי, אנחנו פה בזום מחוש רמוטה. היי. יאללה. הנה, הופה. אין גבר. אולי אפשר לגלוש היום. אנחנו... איזה ים, איזה גל. היי, היי. אין לי בעיה שגם תלך קצת לשם, אני אעמוד שם. יאללה, סבבה. יש סשן מוצלח לכולנו. תודה לנוי. חייב קרם הגנה, זה ממש חשוב. תראי. וואו, וואו, תראו את הגל. יואו, יואו, יואו. את תזהי אותי. אני אזהה אותך. צהוב אדום, ככה מזהים את תומאס. כן, תומאס, איך היה לך? היה קשה. קשה? קשה. וואי, זה היה נראה קשה. צילמתי וזה אפילו לא גירה אותי להיכנס. אני מבין אותך שלא רציתי להיכנס. היה סגור, היה מהיר, כזה. מה עושים במצב של ים כזה שבא לך בכל זאת בשביל הספורט? לחפש את השולדר, לחפש את ה... לא לתפוס את הגלים ממש מה למעלה? אם יש פיק, שולדר, מהשולדר, אוקיי? אני רוצה לעשות היכרות. תומאס, מאיפה אתה? רגע. הרגשתי שצילמתי שאני שוערת כדורגל. מה זה שוערת כדורגל? נו, שאתה מדבר תוך כדי שאתה מסתכל על המשחק. הם עושים את זה? מה נגיד? ברוכים הבאים לערוץ החדש. זה הולך להיות ערוץ גלישה שיהיה בו ולוגים, יהיה בו טיפים, יהיה בו סרטוני גלישה. אני חושב שבימים כאלה הגובה לא באמת משנה בימים כל כך נמוכים. נכון. תכלס, כאילו, אנחנו בולשים על 20-30. זהו, ולזכור ליהנות. לזכור למה אתם מגיעים לים. שזה תכלס מעבר לעמוד על הגלשן. זהו, שיהיה לנו עוד גלים, תראו שיום יפה. בעזרת השם. אמן.